שלום, סגן אלוף בדימוס דן שייש. שלום גם לך, אורי. אנחנו כבר הספקנו לדבר על פעילותך במלחמות ישראל כאיש שריון, והיום אנחנו נדבר גם כן על פעילותך במלחמות, אבל מלחמה מסוג אחר. מלחמה, אם אפשר לומר, פנימית. וכמו שאתה יודע, כבר אמרתי לך אפילו בשיחה המקדימה, שהמלחמות הפנימיות עבור מערכת, כל מערכת, גם המערכת נקרא לזה הלאומית, הן הרבה יותר מסוכנות ממלחמות החיצוניות. אז אנחנו עכשיו מדברים על מה שקרה ביום שישי שעבר, בכפר הערבי, באדמות של הכפר הפלסטיני בורין, שאתה השתתפת שם, ותספר את כל הסיפור, את כל העובדות, אני הייתי רוצה לשמוע הכל. קדימה. טוב, אז קודם כל, ערב טוב. להתחיל ישר מהאירוע עצמו, אני אתן טיפה רקע. לא, לא, תן הרבה רקע, אני בעד להיכנס לעומק של כל דבר, כן. אני התחלתי להיות מעורב בנעשה בשטחים ביוש, לפני, אני חושב, חצי שנה או משהו כזה, כשקראתי שמה שקורה במסיק הזיתים, באזור של אפרים, מה שקוראים לזה אפרים, שם באזור הוורטה, בנושא איתמר וכל הגוש הזה. הצטרפתי למתנדבים, שהיו יוצאים והיינו מוסקים ביחד עם הפלסטינים, מתוך שאנחנו הצטרפנו, זה לא בגלל שאנחנו מומחים למסיק, רחוק מזה, אבל אני מומחה, ואני חושב שאני ממש, איך לטפל בצהל, שהוא נתן גב למתנחלים, ולהוריד את האיום של המתנחלים מהעיקר הפלסטיני. אגב, אני רוצה לשאול אותך, כשאנחנו מדברים על מתנחלים, אז גם הרי כאילו הרשויות ויש וכולי גם מסתייגים, אז אולי צריך לעשות הפרדה בין המתנחלים לבין נוער הגבעות, שזה כנראה הקבוצה. זה, לא. אז זאת הנקודה. אחת הנקודות. אני במשך הזמן, אז א', היה לי התקלות, דווקא לא עם נוער הגבוה, דווקא עם מתנחלים בנושא המסיק, התקלות, אחר כך, שנגמר המסיק, והמסיק כבר נגמר, המשכתי ועברתי לארגון אחר, שהוא נקרא ארגון שמלווה את הרועים בבקעה. עכשיו, בשני המקרים האלה, גם במסיק, וגם בליווי הרועים, אנחנו לא נתקלים בנוער הגבעות. לא ראינו את נוער הגבעות. במסיק, אני אתן לך דוגמה, על יד איתמר, אתה מגיע למסוק, לא משנה שעל הכביש של איתמר אסור לנסוע לפלסטינים, ואנחנו צריכים לסחוב את הציוד האגב, זה לא הפרט. אתה מגיע לכביש למעלה, ואז עומד הצבא ואומר לך, אדוני, 50 מטר מהכביש אסור למסוק. למה אסור למסוק? הרי יש שם שתי שורות של עצי זית, כי זה מעצבן את המתנחלים. עכשיו, אני בדרך כלל מרגיש כחלק מהצבא, אז שכנעתי את המ"פ שבאזור הזה המתנדבים היהודים ימסקו, והערבים יותר רחוק. מי זה המ"פ? אתה אומר שכנעת את המ"פ. היה שם צבא. את המ"פ של הצבא. של הצבא, שהוא זה שקבע את הגבולות. הוא אמר, עד פה מותר למסוק, ומי כאן אסור למסוק. אבל הוא היה אדם הגיוני, שכנעתי אותו, והתחלנו לעבוד. ואז הגיע, עכשיו, במסיק זיתים, כיוון שאתה לא יודע, אני קצת תאר את זה, מורידים זיתים על יריעות שפרוסות מתחת לעץ. ואחר כך את היריעות אוספים ולסקים. אבל חלק מהזיתים קופץ החוצה, ואז היו שם ילדים פלסטינים, שאספו את הזיתים שנפלו על הרצפה, על האדמה, וזרקו לתוך היריעות.
פתאום מופיע מתנחל, עם גז מדמיע או גז פלפל, והוא לא מרסס... מדברים על המקרה הספציפי או מקרים קודמים. כן, לא מקרה ספציפי, דוגמה, כי אתה אמרת שמדובר על נוער הגברות. לא, אבל אתה מדבר על מקרה קודם. קודם, בפירוש קודם, בזמן המסיק, מגיע כזה בן אדם, מרסס את העיניים של הילדים הפלסטינים, ילדים בני 10, וכדי שלא נוכל לזהות ולהגיש תלונה, הוא בורח לתוך הקהל של החיילים שהיה שם. וזה נעלם. עכשיו, הצבא לא מוסר את שמו, לא נותן לצלם אותו, כלום. זו דוגמה אחת. אתה רוצה דוגמה נוספת? בליווי רואים אתה נתקל כל הזמן, כל הזמן, במאחזים לא חוקיים שיושבים, לדעתי בברכת ישראל, במקומות כאלה. אני יכול לתת דוגמה, מאחז שיושב על יד חמרה, חמרה זה יישוב התנחלות ותיקה, ולא היה לי שום בעיה איתה. מאחז כזה, יושבת שם משפחה, מישהו סלל לו כביש של 3 קילומטר, מישהו קנה לו טרקטורון, מישהו בנה לו בתים, מישהו חיבר אותו לחשמל ולמים, וגם קנה לו רחפן. ואותו בן אדם, כל יום, משה, תקב אני זכר, קוראים לו מוסה, מכירים אותו, זה לא אדם בלתי ידוע. כל יום שיוצא העדר הפלסטיני, כל זמן שאתה בשטח שהטרקטורון יכול להגיע, כי עולים שם על גבעות עם סלעים שהטרקטורון לא יכול להגיע, הוא עם הטרקטורון רץ לתוך העדר. באופן קבוע, לפזר את העדר. עכשיו, הוא לא מנוער הגבעות, מה שקוראים. לא, הוא מתנחל. באזור חמדת, יישוב של חמדת, יישוב מאחז, שם יושב אחד שקוראים לו מנחם, והמאחז יושב מעל הבסיס הצבאי, כן? ואותו מנחם, שאתה יוצא למראה עם הכבשים, אז הוא יותר מתוחכם. הוא שולח על הכבשים 4 כלבי רועים קפקזים. אם אתה יודע מה זה כלב רועים קפקזי, זה יצור, יצור, כן? לטרוף ולהבריח את הכבשים של הפלסטינים. שוב, הוא לא נוער הגבעות. הוא לא נוער הגבעות. יש באזורים האלה האחזויות שמישהו בנה אותם, שמישהו חיבר אותם לחשמל, למים ולתחבורה, שמישהו משלם, אני לא יודע אם זה מזכורת או אני לא יודע למי, לאותם משפחות בודדות, שהם באופן יומיומי נלחמים ברועים הפלסטינים. תגיד לי, אבל מנקודת מבטי, אני בכל זאת קצת, בכל זאת מתמצא. בסדר, אז בבקשה. אז המתנחלים, מה שנקרא במרכאות המתנחלים, זה אלה שיושבים ביישובי הקבע, אני יודע מה, ביישובים הידועים, שכבר אולי חלק מהם 40 שנה. אלה שבמה אתה קורא באחזויות, שהם מקומות... מאחזים. מאחזים, מקומות לא מאושרים, זה בעצם נוער הגבעות, הנוער זה... נוער הגבעות, אני אחר כך אגיד לך למי קוראים נוער הגבעות, אלה מי שראש המועצה קרא נוער הגבעות. המאחזים האלה, למרות שהם כביכול לא חוקיים, מישהו סלל אליהם כביש, מישהו חיבר איתם לרשת החשמל, מישהו נותן להם מים וכל הדברים האלה. זה אנשים שיושבים קבוע, זה אנשים שאתה מכיר אותם, זה אנשים שאני מדבר איתם, כי לי יש עיקרון, עם כל אחד כזה, אני לא לוחם בו, אני מנסה לשכנע אותו. אני לא מצליח, אבל לא משנה. כן? אז אם כך, במובן מסוים, זה חוקים? במובן, איך אתה אומר? הרשויות נותנים לזה אישור, זה לא חוקים מבחינה משפטית, אבל מבחינת הממשלה... אין ויכוח. אין ויכוח, בדיוק מה שאמרת. וכמו שאלון מורה היה לא חוקי, אבל רבין ופרס נתנו לזה אישור. בדיוק אותו דבר. זה מאחזים שהם לא חוקיים, יושבים על אדמות פרטיות של פלסטינים, שפלסטיני לא יכול להיאבק שם, כן, בזה.
לתת לך דוגמאות נוספות, יש לי סרט וידאו, אני לא יודע אם אותך זה יזעזע, אבל רואים בדרום הר חברון איך חיילים של צה"ל, כן? הורסים בורות מים של פלסטינים. ואתה רואה אותו ממדים בלי בושה. כן? וזה בטוח שזה באישור השלטונות, הרי פה אין חוכמות בעניין הזה. לתת לך דוגמה נוספת. אבל מה שאני מבין ממה שאתה מדבר עד עכשיו, שהמאבק העיקרי הוא לא נגד המתנחלים, אלא נגד הצבא. לא, הצבא נותן להם גב. האחזויות האלה הם החוד החנית, בוא נקרא לזה ככה, של המדיניות הישראלית להשתלט על אדמות בשטח C. אני לא נכנס לא לשטח B ולא לשטח A, אני נכנס רק לשטח C, ששם זה צהל הוא הריבון. כן, פה אני לא נכנס לשטחים אחרים. אז קודם כל, מי שאומר שזה רק נוער הגבעות, זה לא נוער הגבעות. זה ברכה ברורה של מדינת ישראל, שמעבירה כספים דרך ארגון שהיה נקרא אמנה, שיושב ראש הארגון הזה במקרה היה חייל שלי, אני מכיר אותו טוב. מה שמו? זאב חבר. זמביש. זמביש, טוב. כן, בחור עם חריזמה מכאן להודעה חדשה, בחור חכם, אבל הוא החליט שמיישב את יהודה ושומרון בברכה של מדינת ישראל. והכסף עובר דרכו, ועם הכסף מיישב עוד מאחז ועוד מאחז, ואף אחד, כשאתה מיישב מאחז, אני אתן לך דוגמה, על יד אנדרטת הממדלת. אנדרטת הממדלת זה איפה ששני המסוקים התרסקו בזמנו על יד יריחו, אם אתה זוכר את האסון הזה שהיה. זוכר, כן. זוכר. הייתי שם, שטח פלסטיני לכל עניין ודבר, יש שם שוב חוות בודדים של אחד עומר, והוא החליט שעל שטח מסוים שהוא פלסטיני ואין ויכוח, כי יש מפות, הוא חופר בורות ונוטע. ואתה בא שם להפגנה, ומגיע, זה היה סרן או רב סרן צהלי, ואומר לך, אדוני, אתה מתבקש לעזוב את השטח. למה לעזוב את השטח? שטח צבאי סגור. אני אומר לו, איך שטח צבאי סגור? מי חתם על זה בכלל? אז הוא מוציא לי מהפלאפון, תופס חתום, רק מלפני שנה. עכשיו, מי אישר את זה? אז אתה אומר לו, אתה יודע מה? יפה, אני רוצה עותק של הטופס. אני רוצה להביא את זה למישהו, עורך דין שיבדוק. אז הוא אומר, עד פה. ואני מבקש אותך, הוא אומר, על סמך זה שהראיתי לך בפלאפון, שאני לא צריך להפעיל את החיילים בכוח, אני מבקש שתסתלקו מהשטח. אז אנחנו מסתלקים, אני לא הולך לריב עם צה"ל. כן? אז עוד שטח, שבפקודה של אני לא יודע מי, באישור של אני לא יודע מי, אבל בפירוש, בעקיפה של צה"ל, הופך למטע של מאחז כזה, מאחז ששוב, שקוראים לו עומר לזה שמחזיק את המאחז. אז זה המצב הכללי שם בשטחים. וזה לא נוער הגבעות. נוער הגבעות זה כיסוי שהרשויות ההתנחלות אומרים זה לא תלוי בנו, זה איזה פורעים או זה איזה אנשים שאנחנו לא יודעים להשתלט עליהם. מה קרה בבורין? קודם כל, מי זאת הקבוצה הזאת של הרבנים? לא, אז אני אתאר את כל הקבוצות. אוקיי, אם ככה אתה צודק. יש מספר קבוצות שמטפלות, איך הם קוראים לזה, בתיקון העוולות שהכיבוש הישראלי גורם בשטח. ככה ההגדרה שלהם. אחד, זה רבנים לזכויות אדם שאני עבדתי איתם, שהם ארגון שמתבסס על רבנים רפורמים אמריקאים, קנדים, כן? שהם ארגנו מסיק זיתים אצל הפלסטינים, מתוך כוונה שנוכחות של יהודים ישראלים בשטח תמנע את ה... כניסה של המתנחלים, או שנקרא לה את זה, להפריע להם במסיק. אז זה ארגון אחד. יש ארגון נוסף, שהוא נקרא אוספי זיתים,
שאותו הקים בחור בשם דורון, מבית השיטה, אלוף משנה בצבא בדימוס, היה מח"ט, היה ראש ענף תכנון של צה"ל. זה שנפצע במקרה שלכם? כן. במקרה הזה של, ויש עוד ארגונים שאני לא מכיר פשוט, במקרה הזה של בורים, אני פשוט דיברתי עם דורון לפני זה ואמרתי לו, למה יוצאים בשני ארגונים? בוא נצא ביחד. נאחד כוחות ונצא לנטור. התקבל על דעתו, ואנחנו לפני, שבוע לפני בורים, שבוע, נתנו עצים בכפר אחר שנקרא אוארטה. מה נתתם? עצי זית? עצי זית. מדובר כן. רק על עצי זית, בכל מקרה. כן. באוארטה לא נתקלנו במתנחלים. הצבא ניצא לחסום, כן תבואו, לא תבואו, ניגשתי, דיברתי עם ה... ממפה אמרתי לו, חביבי, אתה לא יכול לעצור דבר כזה, הוא הסכים איתי ונתן לנו לטעת. ונתנו שם עצים. ואתם נוטים יחד עם הפלסטינים. ברור, אז זה שטח פלסטיני, אני לא יכול לטעת, זה בעל השטח, הוא פלסטיני. כן. הוא גם הביא את השתילים. הרי לטעת אתה צריך שמישהו יביא שתילים, כן? אני אמנם חופר תבורות ואני משוטל ומחסה, אבל השתילים הם הוא מביא. ועבר בשלום, עבר בשקט, ולא הייתה שום בעיה. שבוע אחרי זה, החליטו שמגיעים לבורין. בורין, למי שלא יודע, זה מתחת להר ברכה, איפה שנשיא מדינת ישראל ביקר, ואמר שהם חלוצים וכל הדברים היפים. אבל נוריד את הקטע הזה. הר ברכה, זאת אומרת על יד שכם. כן, בדיוק. זה על יד שכם. הגענו לחקלאי הראשון, והוא אומר, חברים יקרים, תודה רבה, אני לא רוצה לראות אתכם פה. אתה מדבר על חקלאי, זאת אומרת פלסטיני. פלסטיני. כן. הוא אומר, אני לא רוצה לראות אתכם פה, אני מוותר על הזיתים, כי אם אתם תיתו לי זיתים, אז החבר'ה שם מההתנחלות ירדו לי על הראש. אתם לא 24 שעות פה, ברגע שאתם עוזבים, הם נכנסים, קודם כל, וגורמים לי צרות. אני רוצה להיות בשקט, אני לא רוצה פרובוקציה כמו שקראת לזה, כן? תעזבו אותי. אז עזבנו את השטח הזה, והיה חקלאי פלסטיני אחר, שהוא ממילא היה מיועד לנטיעה. אבל אתה מראש לא תיאמתם את זה? מראש תיאמנו עם מה שנקרא הרשות האזרחית בשטח. אני לא יכול לבוא לשטח שם. הרשות האזרחית של ישראל. של מדינת ישראל. כן, כן. אבל עם הפלסטינים לא תיאמתם מראש? אני לא הייתי אחראי על זה, אז אני לא יודע. כנראה שלא תיאמו. כנראה שלא תיאמו, כי הייתה לנו, היה אישור מהרשות האזרחית, הישראלית בשטח, לבוא ולטעת. כי אתה לא יכול למטוע, אתה לא יכול להיכנס. אתה יודע בדיוק שהוא רוצה לטעת, שיש לו שתילים. מדברים? לתאם איתם את זה. ברור, ברור, מדברים איתם, זה לא זה, אני לא יודע למה הוא קיבל רגליים קרות. שוב, אחד, אני לא... אחד שהסכים והתחרט. בדיוק. אחד שהסכים והתחרט, ואז עזבנו אותו, והלכנו לזה שהסכים ולא התחרט, כן? ונתנו את הכמה השטח שם לדערתי, היה 5 דונם או משהו כזה של עצי זית. כשאנחנו חופרים את הבורות, ואת כל התהליך, האנשים לא כל כך ידעו, אני חקלאי, אני הסברתי להם יותר טוב איך עושים את הדבר הזה, ובמקרה הזה גם היה, חלק מהשתילים הגיעו מישראל, והייתה מכונית שהביאה את השתילים מישראל, והיא הגיעה ממש עד החלקה שנוטעים אותה. ואתם אלה שקניתם את השתילים. זה נדב, זה משתילה נדבה, זה לא היה בכסף. עכשיו, אני אישית את המכונית שלי השארתי מאחור. לא התקרבתי, ורוב המכוניות הישראליות היו רחוק משם, אבל הוא, בגלל שהוא הביא שתילים, אז הוא עם הפרייבט שלו הגיע עד לנקודה. מי זה האיש הזה? אני לא מכיר אותו בשם. כן. אני לא מכיר בשם, אני לא הכרתי את האנשים שם בדרך כלל. כן. הקבוצה שהגיעה בסיכומו של דבר היו 30 חבר'ה שהגיעו באוטובוס, ועוד אחריי אני קיבלתי הנחיה להוביל עוד איזה 10 פרייבטים
אנשים שלא רצו לנסוע באוטובוס בגלל הקורונה. אז הגיעו עוד איזה 10 כלי רכב פרטיים, שנסעו אחריי, כי אני הכרתי את המקום, והגיעו לשם. זאת אומרת, היו שם בסביבות 50 איש. אני מבין אבל מצד מהרעיון שלך, ששלחת אליי, שרוב האנשים היו משהו, מה שכתוב היה, בני 70-80. עוד לא נתת לי להגיד את העובדה הזאת, נכון? וגם עוד נשים היו שם בכלל. הרוב היו נשים. אז איך יכולים לחפור בורות? מה, נשים בנות 70-80 חופרים בורות? הם אז עוזרים להם, מביאים קלשון ועוזרים, וזה, תראה, זה לא הולך כקבלנות, כן? כקבלנות היינו מפסידים כסף, כן? גם לא יודעים להדק ולא יודעים כל מיני דברים. בשביל זה אני מסתובב שם ואני מסביר להם איך עושים ומה עושים, וגם החקלאי הערבים עוזר להם קצת ומסביר להם. אז היינו קבוצה מאוד מבוגרת, מאוד מבוגרת, כן? הצעירים שם היו הפלסטינים שהם היו בני 45. גמרנו את הנטייה, גמרנו, כבר יצאנו מהשטח, ופתאום הפלסטיני מתחיל לצעוק, הם באים, הם באים. ואתה רואה מהגבעה של ההתנחלות, יורדים להערכתי 10, אומרים שהיו 15 חבר'ה, לבושים שחור, עם מסכות על הפנים, עם עלות בידיים, אחד סוחב ג'ריקן בנזין, ודבר ראשון, הם מתלבשים על המכונית הזאת שהביאה שתילים, עם אבנים שוברים את החלונות, שופכים בנזין פנימה, ומדליקים את האוטו. עכשיו, אני עומד על יד, אני עמדתי משם אולי 10 מטר. הייתי בשוק. עכשיו, יש פה שני אלמנטים. אלמנט אחד, שהקבוצות האלה שדיברתי קודם, יש להם תנאי אחד, אנחנו לא מפעילים כוח. לא מפעילים, לא משנה מה שעושים, אנחנו עובדים בשיטה של גנדי, מה שמקרא, כן? לא מתגוננים גם. לא מתגוננים ולא כלום, תרים ידיים שלא ישברו לך את הפרצוף, אבל אל תזרוק אבן. עכשיו מגיעים החבר'ה האלה, ואחד מהם שהוא גבוה במיוחד בריון, הולך עם מקל ומתחיל להרביץ לכל כיוון, ובלי רחמנות. לנשים ולגברים, אתה רואה שם אישה מבוגרת בת 70, הוא מרביץ לה בלי סוף. כשהחברים שלו זורקים אבנים, לא אבנים קטנות, כן? כל אבן זה אבן. עכשיו, ראשית אני לא יכול להפעיל כי אסור לי, כי לפי זה, שנית אני הייתי בשוק, לא תיארתי לי שיש בריונים כאלה בישראל, בוא נגיד ככה, כן? באמת, אני בשוק, אבל זה מובן מאליו שמפעילים כוח במקרים כאלה. זה לא בדיוק, כי אתה בקבוצה שאומרים לך בשום פנים אל תפעיל כוח, אז מה עשיתי? הלכתי לדבר איתם. הלכתי לדבר, כמו שאני, כל פעם שאני נתקל באיזה מתנחל כזה שעושה צרות לצון, אני הולך לדבר איתו. וכמו שאני מנסה לדבר איתם, מגיע מישהו מאחוריי ומוריד לי עם עלה על הראש. אני רואה שבינתיים זה עבר. זה עבר. כן, אני אפילו בהתחלה לא הרגשתי, עד שראיתי שכולי שטוף דם, כן? אז קראתי לאחד החברים, אני תמיד הולך עם ערכת עזרה ראשונה, הוצאתי את הערכת עזרה הראשונה, אמרתי לו, תחבוש לי את הראש, הוא עשה את זה, אלה כנראה כן נוער הגבוהות, בוא נגיד ככה, כן? כי זה ההתנהגות היא מעל ומעבר, כן? זאת אומרת, גם אלה שהיו הפעם בבורים. כן, אתה גם רואה שהם מלובשים בשחור, עם מסכות על הפנים, הם באים מוכנים להרביץ, אין חוכמות, זה לא שום כיוון אחר, כן? הם באים מוכנים, הרי לא כל אחד הולך עם ג'ריקן בנזין, רק אם אתה מתכונן לשרוף מכונית או משהו, כן? ניסיתי לדבר איתם כמו שאמרתי את זה, והם הסתלקו. תגיד לי, אבל אם קיבלת מכה על הראש, ולא נשבר לך שם שום דבר, סימן שלא מכה חזקה במיוחד. זה מזלי, זה אתה צודק, בסך הכל מבחינה רפואית, בוא נקרא לזה ככה, אני מזכיר לך שאני חובש קרבי. נו, אז אני חכה.
אין בעיה. הם נתנו לי מכה שהחליקה על הגולגולת, כן? וקראה את האור, ופתחה שם פצע. כן. אז זה זרם הרבה דם, כי יש שם הרבה נימים של דם, כן? לא שום דבר רציני, כן? לעומת האחרים, שדיברתי איתך על האלוף משנה הזה וזה, אותו שברו, שכב 3 ימים בבית חולים. שברים ביד, ניתוחים וכל מיני סיפורים. והיו שם גם נשים מבוגרות ששכבו כמה ימים בבית חולים. עכשיו, מה שההתפתחות שאותי מאוד, טוב, להתרגז כבר לא היה לי יותר, כשהם הסתלקו, הגיע הצבא. שכבר אי אפשר, שכל הבריונים האלה נעלמו, פתאום מאותו מקום שהם באו, יורדים חיילים. ניגשתי לממפש לחיילים, היה איזה סרן, ועל ידו היה איזה רב סרן. ואני שואל אותם, הרי אנחנו תיאמנו את האופרציה הזאת, אתם לא ידעתם שזה מקום נפיץ שיכול לקרוא משהו? אז הוא אומר לי, תשמע, הפשלה שלנו, הגענו מאוחר מדי. למה? כי היה לנו עוד איזה עיסוקים, אני לא רציתי שיפרט ולא כלום, זה לא ענייני, כן? אבל הוא הודע בזה שהם היו צריכים להיות שם. אני ניצלתי את זה באותו הזדמנות שהחובש הצבאי כבר חבש אותי בצורה מסודרת, כן? החובש הצבאי, והוא גם אמר לי, שם יד לבית חולים, זה כבר סיפור אחר. אבל מבחינה עניינית, בשטח שצהל שולט בו, וצהל הוא הריבון, וצהל, זה המינהל האזרחי, אבל זה לא משנה, זה הרי מגיע לצהל, נתנו אישור שבתאריך מסוים, בשעה מסוימת, מותר לטעת זיתים בחלקה זאת וזאת. ומגיעים אנשים מבוגרים, כ-50 מבוגרים, ומצד שני מגיעים בריונים, צעירים, מוכנים לקוט. אמרתי לך, הם היו כולם מלובשים באותה תלבושת, כולם מסתירים את הפנים, כולם מה שאתה רוצה, והרשות המקומית שאחראית על ההגנה שלנו, שהיא צהל, לא מגיע. לא מגיע. עכשיו, יכול להיות שזה פשלה של המפקד המקומי, יכול להיות, אני לא יודע, ויכול להיות שזה בכוונה. שוב, אני לא יודע. עכשיו, תבין, אני, שאני משוחח עם אנשי צבא, אני משוחח לא מקלל, והכל בשלווה ובשקט, ורוצה להבין ורוצה זה. זה מה שהיה שם. עכשיו, חלק מהאנשים, מי שהגיע ראשון שם בכלל, זה היו מחבי האש הפלסטינים, שניסו לחבות את המכונית שבערה. כן? אחר כך הגיעו רשויות הרפואה הפלסטינים, עם אמבולנס פלסטיני, ופינו את הפצועים, אני לא הסכמתי לעלות על האמבולנס, זה סיפור אחר, אבל הפינוי היה פלסטיני בכלל. רגע, היו פצועים או פצועות יהודים שהפלסטינים פינו אותם? את כולם, חוץ ממני. לאיפה הם פינו אותם? פינו אותם, נתקלו בדרך באמבולנס ישראלי, ומשם האמבולנס פינה אותם לבלינסון. אבל הפינוי בשטח היה פלסטיני. טוב, אני באתי שם עם אחי, אז הוא לקח אותי באוטו, נסענו לשיבה לתל השומר שם, טיפלו בי ותפרו אותי וכל הסיפורים, כן? היה צריך לתפור גם? ברור, ברור. קצת האור, זה לא... לא, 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 יש לי 10 סיכות. אם אתה חובש קרבי, אתה יודע מה זה 10 סיכות, כן? כן. מה? כן, יודע. זה לא פצע קטן, כן? נכון. זה לא פצע קטן. זאת אומרת, הוא לא עמוק, אבל שוב, זה לא, בוא נגיד כך, מבחינה רפואית אין לי שום בעיה. הבעיה העיקרית היא שנתנו לקבוצה של בריונים כאלה להשתלט, ובלי, ולא רק שהם בריונים, תראה, זו גישה של פוגרום ממש, שלוקח בן אדם צעיר, מקל ומרביץ, על ידי שכבה אישה מבוגרת, שמישהו בא מלמעלה זורק באבנים. זה יכולה להיות הסבתא שלו. זאת אומרת, יש פה משהו מאוד עמוק בתוך הציבור הזה, בתוך הלהקה הזאת, אני לא יודע איך לקרוא לזה.
זה נוער הגבוהות. אז זה אני מסכים, זה נוער הגבוהות, את זה אני לא מבין. אבל הוא הגיע מהתנחלות. הוא לא הגיע מאיפשהו שם, זה הוא ירד. הוא, אבל לפחות פומבית ראשי המתנחלים מסתייגים מהם. עזוב, אתה יודע מה, מה זה מסתייגים? הוא לא יכול להגיד אחרת, השאלה מה הוא עושה. הרי שדגן, אני דיברתי בגלי צהל והסברתי, מה שאני מסביר לך, הסברתי שם, והעלו אחריי דגן, דגן ראש המועצה שם, איזושהי אחד המועצות. יוסי דגן, כנראה. אז הוא אומר, אנחנו מכירים את האנשים האלה, אנחנו יודעים שהם מופרעים, ביקשנו שיטפלו בהם, ולא מטפלים בהם, יטפלו מבחינה נפשית, כן, כך הוא טען. עכשיו, אם אתה מכיר את האנשים האלה, וזה לא פעם ראשונה, אז אי אפשר לסגור את העסק הזה, למנוע מהם להתפרעות הזאת. הוא אומר, זה 30 איש. מה זה 30 איש? אם אתה מכיר 30 פורעים כאלה, ואתה מכיר אותם, כך הוא אמר, תמסור אותם, המשטרה תטפל בהם. מה הבעיה למשטרה לטפל ב-30 אנשים? אבל אני אמרתי לך קודם, שבמקומות אחרים זה לא הנוער הגבוהות, במקומות אחרים זה במאחזים שיושבים אנשים צעירים, שמישהו בנה להם את המאחז ודואג להם לחיי היום-יום, כן? והם עושים צרות כל הזמן. טוב, הרי כמו שאמרת קודם, יש פה מלחמה או מאבק על שליטה על טריטוריה. על אדמות, נכון. שליטה ודאי, יש פה מאבק, והמאבק הזה כל צד בטוח שהוא צודק, והשאלה הפורמלית היא לא מעניינת. תראה, שאלות פורמליות זה רק כשאתה מסכים לפורמליות, זאת אומרת, למקור הסמכות. אבל אם אתה לא מסכים למקור הסמכות, אז יש פה מלחמה. לא, אני אפילו מסכים למקור הסמכות. אני לא... אני מדבר על המתנחלים. הם לא מסכימים למקור הסמכות, נגיד, לבתי המשפט. אני לא צריך... לא נכון. לא, אתה טועה. הם מסכימים כי בתי המשפט הולכים איתם. הם מסכימים כי צהל הולך איתם. הם מסכימים כי המשטרה הולכת איתם. לתת לך עוד דוגמה, סתם אם מדברים כרגע. יש מקום שנקרא אין חילווה. אין חילווה זה אזור המעיינות שיורדים מטובס. ביום אחד מודיעים לי תבוא דחוף, למה 4 חבר'ה שם מפלסטינים קיבלו הזמנה ממשטרת ירושלים לבוא להעיד, לבוא להיחקר, בשעה זאת וזאת, ביום זה וזה, אין להם רכב. עליתי עם הרכב, שעה וחצי הגעתי לירושלים, יש שם משטרת, איך זה נקרא, משטרת שהיא מטפלת בפלסטינים, זה לא בירושלים, קצת צפון עכשיו, לא חשוב. אתה מגיע, אחרי שעה וחצי, הוא אומר לך, אני מצטער מאוד, אין לי אף דובר ערבית, תחזיר אותם בחזרה שיבואו מחר. והם באים עם ניירות של המשטרה, חתומים על תאריך ועל שעה. מה זה אומר? מטרטרים אותו. נכון. אז מה, זה בדיוק מה שהמתנחל רוצה. יותר מזה, החוקרים הם מתנחלים. לא הבנתי, מי החוקר במשטרה, החוקרים, בעצמו מתנחל. זאת אומרת, המצב הוא לא כמו שאתה אומר שהמתנחלים לא מכירים. המתנחלים שולטים שם בכל דבר. אגיד לך, נתתי לך דוגמה, ששלחו עליי כלבים באיזה מקום, לא חשוב כרגע. זה מקום שמוגדר כ-50 אלף דונם של שמורת טבע. ואמרו לכל הפלסטינים לעזוב את המקום. והם עזבו. ולמחרת, מחרת זה... אבל לא, היום יושב שם מאחז של אדם פרטי, ישראלי, שיש לו עדר של פרות. מה שמו? אורי. אורי. כן, יש שמות מלאים, אני לא, תשמע, אני כבר בן 82, מותר לי לשכוח שמות, כן? כן, לא בסדר, אין בעיה. כן, יושב שם, מישהו סלל לו כביש, אני הייתי שם עם הכבשים לפני שבוע, מישהו סלל לו כביש, מים יש לו, רכב יש לו את הכל, ממה בן אדם מתפרנס, כן? זה בפירוש, כל הנושא הזה הוא, איך אני אגיד,
החבר'ה האלה הם משרתים את המדיניות של מדינת ישראל, ולכן הם מקבלים כסף, ולכן הם מקבלים מקום לשבת ופרנסה, והם, התפקיד שלהם לעשות צרות לפלסטינים, שהפלסטינים ייעלמו מהשטח. זה הכל. ואתה מתנגד. אני אומר, תשמע, יש חוק גם במדינת ישראל, נכון? ואם קבעו על שטח מסוים, ובקשה שיבדקו, ויש לנו שטחים, שהמפות מסמנות בפירוש שזה פלסטיני פרטי, כן? אז זה פלסטיני פרטי. אתה לא יכול, אתה יכול, עובדה שעושים את זה, כן? או, כן, עכשיו, כיוון ששטח C, ואני מדבר רק על שטח C, הוא בריבונות ישראל, של ישראל, בהגדרה של חוזה אוסלו. אז ישראל אחראית שיש שם חוק וסדר. זה לא של הרשות, כן? מי שקובע שם כל דבר זה זה. עכשיו, לקחנו על עצמנו שטח C, יש שם 200 אלף ערבים או כמה, לא משנה כרגע, כן? תן להם לחיות. אז בקיצר, מה הלקחים שלך מכל הפרשה הזאת? הלקחים שלי הם, קודם כל, בעניין הזה של התנגדות פסיבית, אני כבר אדבר עם האנשים שלנו, למרות שהם לא מסכימים, כן? אני נגד לקבל מכות, כמו הנוצרים, ולתת את הלחי השנייה. בוא נגיד ככה. אני לא הולך להיות אגרסיבי. אני עם כל המתנחלים האלה דיברתי יפה, אתה יכול לכל אחד שזה, נכון שהם לא אוהבים אותי, כי הם, יש שם בעיה אחרת, אם תרצה אני אגיד לך לא. אגיד, נו. הלכו ושלחו 4 כלבי תקיפה על העדר של הפלסטינים. ומי הלך איתנו? 4 ילדים קטנים. ורואה קפקזי, אם תסתכל באינטרנט, תראה מה זה חיה. אבל אני וכלבים, זה מאותה משפחה. אותה משפחה, לא לקח 5 דקות, וכל 4 האלה היו מה זה חברים שלי, עד כדי כך שהילדים הפלסטינים ניפו אותם וסיפקו אותם. ומתנחל קרא להם בחזרה, הם לא רצו לבוא. הם לא רצו לבוא, אז הוא כמובן קילל את האמא שלי, את אבא שלי ואת כל מה שאתה רוצה, כן, אבל זה לא שינה כלום. הם גם לא אוהבים מתנחל אחר, שאתה הולך ואתה מדבר איתו, אני אתן לך דוגמה. אני שואל אותו, תגיד לי, משה, מה ההתנהגות הזאת? מה אתה מפזר את העדר? אז הוא אומר לי, אנחנו, אלוהים נתן לנו את ישראל, וצריך לסלק מפה את הערבים. ואני עושה את המצווה הזאת. אז אני שואל אותו, משה, אלוהים הוא כל יכול? הוא אומר לי, כמובן. אז אני אומר לו, אז איך הפלסטינים הגיעו הנה? אם אלוהים כל יכול, אז הוא גם נתן להם לבוא הנה, נכון? אז מה התשובה שלו? תחשוב. אתה לא יודע, נכון? הוא אומר לי, אלוהים עשה טעות. כן, אדם דתי. אלוהים עשה טעות שהביא את הפלסטינים. אני מתקן את הטעות של אלוהים. והכל זה בשיח, בלי צעקות, בלי כלום, כן. צעקות, אני לא אוהב צעקות, זה לא מוסיף לשום דבר. כן? והבן אדם הזה אינטנסיבית, נכנס עם טרקטורון לתוך העדרים, יש לו גם רחפן, שתבין, יש פקודת אלוף פיקוד מרכז, שאסור להעיף רחפנים בשטחי יהודה ושומרון. כן. יש צו אלוף, והוא כמתנחל, כולם יודעים, גם אני ראיתי את זה לצבא. כן? הוא מעיף רחפן, כי הרחפן שעובר קרוב לעדר צון, אז הצון מתפזר, כן? כי הם פוחדים. אז אתה רואה שמכל כיוון שאתה ניגש לעניין הזה, אז אני אומר שני דברים. מה אתם רוצים מהאוכלוסייה הזאת? מה אתם רוצים? אתם רוצים שהיא תסתלק? אז זה מה שעושים היום, זה מין טרנספר, או רצון לטרנספר בשיטות שלא מצהירים עליהן, זה הכל. תראה. וזה עובד? באמת מסתלקים?
יש תנועה מסוימת של פלסטינים שנעלמים, שעוזבים. כל מי שיש לו קצת כסף הוא עוזב. הוא עוזב. אבל בסך הכל, עם הריבוי הטבעי והכל, אין פחות פלסטינים היום מה שהיו קודם. יש יותר לדעתי, כן? כי שאתה מבקר בכל משפחה של רואים, שיושב באיזה אוהל מסכן וזה, יש לו 10 ילדים. כן? אוי ובוי לתנאים, וזה כבר לא שייך כרגע לעניין, כן? אז זאת אומרת שזה שעשית לו צרות, זה לא עושה לו פחות ילדים. אז להפך, יותר ילדים. יכול להיות. אז אני אומר, אם זה שטח C, זה שטח בשלטון ישראל, אז יש, לפחות תתנהגו איתם בהגינות. כן? הגינות מינימלית. זה, בסיכומו של דבר, זה לא אזרחים שלכם, אבל זה אנשים שאתם שולטים עליהם גם לפי הסכמים. כן? אתה יודע כמה הוא משלם על קוב מים שם? כי הרסו לו את הבור מים, והוא צריך לקנות מים ממחלית שתבוא משכם להביא לו מים למחליות שהוא שם סידר לו. 25 שקל לקוב. כמה אתה משלם? לא יודע. אתה משלם 2. בעיריית כפר סבא או עיריית... רמת גן. או רמת גן, לא משנה, כן? זאת אומרת, אז אנחנו צריכים להחליט. או שזה אזור שלנו ואנחנו שולטים באנשים, או שאנחנו באמת מדינת אפרטהייד. והם, כמו שהתייחסו לכושים בדרום אפריקה, אנחנו נתייחס לערבים שם, זה הכל. טוב, אז את בכל אופן, מה היה, איך אתה ראית את הדברים, סיפרת? אני כמובן הייתי שמח אם אחד מה, כמו שאתה קורא, הבריונים, או אלה שבאו, אם אחד מהם היה בא ומספר את הסיפור שלו. בשמחה רבה, הלוואי והייתי יכול לדבר. אני מזמין כל אחד מהם, מי שרוצה להציג את הדברים ולענות לדברים, כל מי שרוצה, אני מעוניין לדעת, אפשר להגיד מכל הצדדים מה היה. אני מתעניין בתהליך. אתה צודק, אני איתך. שיבוא כמו שדגן, אז ראש מועצה ענה לי. זה שלא אהבתי, זה ברור, אבל לא משנה, אבל הוא ענה. שיבוא מישהו מהאנשים האלה ויסביר את המדיניות שלו. תראה, לגבי דגן, במקרה הספציפי הזה, זה פחות מעניין אותי. כי אני בדרך כלל, בכל אפשר להגיד, התחקירים שאני עושה, אני מדבר עם אנשים מהשטח. ואדם שיושב באיזשהו משרד ויש לו דעות, זה פחות, אותי לא מעניין. יש אחרים שמתעניינים. אני בהחלט מוכן לדבר עם כל אדם שהיה בשטח בנושאים האלה ובכל נושא אחר. כי בשביל פשוט ללמוד את הנושא, ללמוד את הנושא, ואז רק אם אתה יודע, אני מדבר עכשיו לא אתה אישית, רק אם יודעים את כל הפרטים, אז אפשר לקבל החלטות, כל אחד כמובן לפי האידיאולוגיה שלו. תראה, אין לי, אני לא בטוח שיסכים, כי אמרתי לך, זה שנוסע עם הטרקטורון, כשאני פגשתי אותו בפגישה הראשונה, אני אמרתי לו, משה, כמו שאתה מתנהג, אתה צריך טיפול פסיכיאטרי. אמרתי, זה לא התנהגות נורמלית. אז הוא אומר לי, מי יממן את הטיפול הפסיכיאטרי? אז אני אומר לו, אני באופן פרטי יממן לך, בתנאי שאתה תלך לפסיכיאטר. כן? אז הוא אומר לי, עד פה. אם אתה מוכן לממן, אני לא אלך. טוב, דן. אוקיי. אז אני לא יודע אם זה ענה על הציפיות שלך, אבל זה מה... ועדה מאוד ענה על הציפיות, דיברת באופן חופשי, ענית על כל השאלות, הזכרת את כל הדברים, כמובן כמו שאתה רואה, אני מניח שיש אחרים שרואים את זה אחרת, וכולם מוזמנים לערוץ, שכבר יש לו 3 מיליון צפיות, וזה מגיע ל-30,000 איש, והם עוד שולחים לאחרים, שעוסק בעניינים בימי מלחמות. המחקר שלי הוא המלחמות. אז אני רוצה להגיד לך עוד דבר. מדברים על מלחמות. כן. האנשים האלה, עם הגישה הזאת שלהם, ולדעתי כל חטיבת כפיר, שהיא ממונה על זה, היא לא יכולה לצאת למלחמה אמיתית. אבל היום זאת המלחמה האמיתית. הרי היום בכלל אפילו לפי הרמטכ"ל הנוכחי או אנשי,
זה בכלל אנחנו המלחמה בין המלחמות, המפ"ם, המלחמה האמיתית, כן. אולי מלחמה אמיתית אמורה להיות באוקראינה, אני לא בטוח. באזור הזה בינתיים... אבל ועוד דבר... תגיד לי, מאז מלחמת לבנון השנייה, שגם היא הייתה מיותרת, וגם היא החזבאללה לא התכוון להילחם, לא הייתה מלחמה אמיתית, המלחמה האמיתית האחרונה זה יום הכיפורים בכלל. אתה צודק, אבל... האנשים הבריונים האלה שהיום מרשים לעצמם להתנהג כך כלפי הפלסטינים, מחר זה יתגלגל לרחובות של תל אביב ולרחובות של חיפה. כבר יש, כבר יש. מה, אתה רוצה להגיד שבתל אביב או בחיפה, בעוד מקומות, ברמלה, בלוד, כל הזמן יש מלחמות. אז אני אומר, ברגע שאתה מרשה באזור מסוים, שאין חוק ואין סדר, וכל דאלים גבר, וזה מה שקורה שם. זה גולש לרחובות שלנו, אין חוכמות בעניין הזה. תראה, פרשה אחרת היא עניין המשטרה, שהיא בוודאי שיש בעיות עם תפקודה, ולפי דעתי יש בעיות גם עם תפקודו של צה"ל, כמו שדיברנו בשעות. אני בטוח שיש. בג'ידי, אתה לא זוכר? איזה בעיות היו? יש בעיות. אני זוכר טוב מאוד. אבל זה שוב, בגלל שהמערכת, כמו שאתה אמרת, המערכת לא מתפקדת, לא בוחרת אנשים מתאימים, לא נותנת כיוונים נכונים, כן? תראה, הכיוון זה כבר עניין אידיאולוגי, אבל גם עבור הכיוון שהם רוצים, הם מתפקדים גרוע. כי התפקוד הוא תפקוד גרוע, והסיבה היא פשוטה, ש... התפיסה הפוליטית שאותה הנחיל בן גוריון למדינה הזאת, שלא הגישה לא צריכה להיות מקצועית, אלא יש מנהיגים שהם אלה שמחליטים, וכל האחרים צריכים לתאר. צריכים, אתה יודע, אבל לא להיות בעלי מקצוע. למה לא להיות בעלי מקצוע? כי פחדו שאם יהיו בעלי מקצוע, אז לא יישמעו לפוליטיקאים. ויגידו לפוליטיקאים שאתם לא מבינים וכיוצא באלה. זאת אומרת, הפכו את מדינת ישראל בתרבות שלה למפלגה בעצם. זאת אומרת, התרבות היא תרבות מפלגתית ולא תרבות מקצועית, וזה כמובן משפיע על כל תחום ותחום. אין תחום שזה לא משפיע עליו. גם על האקדמיה וגם על המערכת אחרי הבריאות והכל, הוא יש בו אלמנטים שהם אלמנטים פוליטיים. תראה, אני הייתי אומר ככה לסיכום שלי, נקרא לזה ככה, בנושא שעלה עכשיו, שבציוויליזציה הנוכחית, זאת אומרת, מאז ביות הדגנים והקטניות ובעלי החיים, נגיד ב-10,000 השנים האחרונות, רוב העיסוקים הם פחות או יותר מתמקצעים. זאת אומרת, אם אנחנו מדברים על רפואה, רופאים, אם מדברים על בניין, מהנדסים, תחום אחד שהוא של, של, של שרלטנים, זה הפוליטיקה. עכשיו, לא אנשים רעים או טיפשים, אלא אנשים לא מקצועיים, אבל אם אנשים לא מקצועיים צריכים להחליט בנושאים שהם מורכבים והם נעשים כל הזמן יותר מורכבים ויותר מורכבים, אז אין שליטה, אין שליטה. והתפיסה של בן גוריון הייתה אולי מוצדקת, אני יודע, אולי שבעצם, אפילו אתה יודע, אם אתה נוסע לשדה בוקר, אני לא יודע מה קורה היום, אבל פעם שנסעתי לשדה בוקר, אז בסיבוב, לפני שעוברים שם לכביש של שדה בוקר, כתוב, שהיה כתוב פעם על הסלע, שבן גוריון אמר שיועצים זה אנשים שלא צריך לשמוע את הצעותיהם או משהו דומה לזה. זאת אומרת, היועצים זה כאילו המקצועיים. ואנחנו הפוליטיקאים אלה שמחליטים. אני לא נגד זה, אבל כבר אפלטון לפני 2400 שנה אמר שאת את ראשי המדינה צריכים להעביר הכשרה, כמו שאת אנשי הצבא מעבירים הכשרה, גם אותם צריך להעביר הכשרה. ואחת הסיבות שההכשרה בצהל לקויה, זה בין היתר בגלל האלמנט הפוליטי, אם יותר מדי יהיו מקצועיים, אז הם לא יישמעו לפוליטיקאים. יכול להיות. זאת בכל אופן, ככה אני רואה את הדברים. טוב, אז תודה רבה לך ושיהיה לך לילה טוב. טוב גם לך, תודה שהסכמת לדבר איתי. אני
רגע, אתה מכיר אותי, אני מוכן לדבר איתך, אתה לפעמים כותב לי לפעמים באימיילים או בוואטסאפים, שגם בעניין הזה אתה מוכן לדבר, העלית על הדעת שאני לא מוכן לדבר, תגיד לי. רק עוד אולי נקודה אחת, שכדאי שתדע אותה גם כן. את מה שאני מדבר איתך עם תמונות והכל, אני דאגתי שזה יגיע עד לטופ-טופ של מדינת ישראל, עד שר הביטחון. ברור. וזה הגיע. נכון. ומה הייתה התשובה שלו? נו. אל תדאג, הכל תחת שליטה, הכל בסדר. כן. זו הייתה התשובה. שיהיה בריא. גם אתה, הכל טוב, ביי. לא, אמרתי שגנץ יהיה בריא. בהחלט, על זה אין לנו. שיהיה בריא. כן. טוב, ביי. אהבתם? לחצו לייק. חשוב בעיניכם, לחצו שיתוף. פרטים נוספים לרכישת ספרים בכותרת. להתראות בסרט הבא.